כחלק ממחי צרכים שהתורה נקנית בהם, שהתורה נקנית בהם, כלומר זה מועיל ללימוד, מועיל לחברותה, זה לא עצות בחיים איך להיות אדם יותר טוב, זה עצות איך ללמוד מסכת בבא בתרא בצורה יותר טובה. אחד זה נושא בעולם חברו, למדנו מעמידו על האמת, מעמידו על השלום, ואחד מה שנלמד עכשיו לכמה דקות מכריעו לכף זכות. מה קשור מכריעו לכף זכות לגבי לימוד תורה בכלל כשלומדים את הסוגיה במסכת שבת שמצולמת, כל הדוגמאות שמה זה לדון לכף זכות, זה נראה דברים שרחוקים מן האמת, ואנשים לא מציאותיים, וזה לא אנשים ריאליים, ולא אנשים שהם, זה אנשים מאוד נאיבים, שהכל טוב, אנשים שכנראה לא הקשיבו לחדשות, הם לא מביאים כמה מושחת, וכמה אינטרסים, וכמה אנשים הם לא כמו שהם נראים, הם כנראה עדיין תמימים, בסדר, אם כך הם רוצים, לא להיות אמיתיים עם עצמם, ולעשות כאילו, ולדון לכף זכות, למרות שזה לא נראה. אתה רוצה לרמות את עצמך, בבקשה, ככה נראה כשאתה לומד את הסוגיות בשבת, שפעם אחת הוא צריך דבר אחד לתמידי חכמים, את שמטרוניה, כל גדולי רומי מצויין אצלה. אמר לה חסיד אחד שפדה אחת, ובמלון הוא דאג שתהיה איתה בחדר, ואחרי זה הוא טבל, ואחרי זה הוא דיבר עם הבחורים שלו ואמר, מה חשבתם? זה לא היה נראה טוב, נכון? גם הלכתי למקווה היום בבוקר, גם חשש ייחוד, אז הם אמרו, לא, הבנו שהלכת למקווה כי תורך הדרך, לא קשור לחליל העבירה, הבנו. ולמי הייתה אצלך? כי חשבת שזה לא צנוע, יש כל מיני בחורים, אתה שמרת עליה. ואז אמר להם, בדיוק כך, וכשם שדנתוני לכף זכות, המקום ידין אתכם לכף זכות. כשאתה באמת אוהב, מכיר לעומק את הרב שלך, אז זה ברור שזה כך. זה לא משהו עזוי, ואתה סתם מנסה להתעלם מהמציאות. זה פשוט שאדם טוב עושה דברים טובים, וסטייה לא נורמלית. אם זה לא כך, מה אני אמור לחשוב שהוא באמת נכנע? למה? מה פתאום? אין דברים כאלה. יש. אבל לא אצל הרב שלי, 95%, 98% זה מספיק לי, ואני לא אפול לאל תהיה תמים, ואין אשן בלי אש, ברור שיש אשן בלי אש, ברור שכמה פעמים טעינו הפוך, וכמה אנשים שפטנו, וזה לא נכון, וכמה אנשים היינו בטוחים שזה כך, ולא הבנו מה עובר עליהם ומה קורה להם. ופשוט וטבעי שאם אתה מכיר בן אדם ואוהב אותו ומכיר אותו לעומק, אז אתה דן לכף זכות עד הסוף, גם כשזה הזוי, מה הוא לקח למלון ואחרי זה תפילה, לא נראה טוב. וזה פשוט שזה טוב, כמה שלא נראה טוב, אני דן לכף זכות. הגמרא שמספרת על אותו בעל הבית שלא משלם, ואנשים קיבלו את זה, הפועלים תמימים במקום הפגנות, ואחרי זה הוא ראיין אותם, מה חשבתם? הוא אמר, חשבנו כל מיני דברים הזויים. הוא אמר, בדיוק, זה לא נורמלי שזה כך, אבל אתה הכרת אותי שאני לא טיפוס מרמה, האמנת בי וידעת שזה לא הוא, ואם אני צריך להגיד שמיניות באוויר, זה פשוט שזה מה שאני אעשה. וההלכה
באה וטובעת ש כל אדם יעשה דבר כזה. למה? זה טוב אם אני מכיר, זה טוב אם יש לי שזה סביר, זה הגיוני. גם זה חידוש עצום, מכיוון שעכשיו נראה שהוא נפל, וזה אני לא אגיד שהוא נפל. וגם חז"ל מעריכים עוד, וזה הכל נגד התקשורת, וזה נגד מה שרוצים שתחשוב. זה מאוד קשה לנו, כי אנחנו מערביים, ואנחנו שטופי מוח מתקשורת שקודחת לנו שכולם מושחתים, ורב ראשי, ויש להם דוגמאות, מה שאתה רוצה, כולם מושחתים, וחלק גילינו, חלק עוד לא גילינו, הכל מושחת והכל מקולקל, ובא הלכה וזועקת ההפך הגמור. כשאתה מכיר, וזה ברור שזה ההפך הגמור, זה התקשורת, זה יש מיליוני אנשים ויש מיליוני רבנים, ומצא אחד, מצא עוד אחד, מצא עוד אחד ועוד אחד, אז מה? יש המון אנשים, קחו את הרמים שלכם, כלומר אחד אחרי השני, זה אנשים, אנשים ששקופים, הכל ברור והכל, וראית ולא, אז מה? לא ראית כלום. ואדם, וזה החידוש, שאדם חייב לשמיניות באוויר, לא יכול להיות, וזה לא, יכול להיות שכן, אבל אני לא שם, וכך אני מתנהג, וזה הגיוני, מכיוון שמדובר באנשים עוצמתיים. וכך באמת אומר הרמב״ם, שכל הדין הזה, עבדן את כל האדם לכף זכות, זה רק בצדיקים, שזה הגיוני, ומסתום הזה כך. אין החינמי אומר הרמב״ם, שאם מדובר ברשע, ההפך, אל תדון לחפש חובה, כי זה, למרות שזה נראה לך טוב, יש אינטרסים שם, כך רשעים עובדים, ואל תהיה תמים. ואם זה בינוני, אז אומר הרמב״ם, כשאדם שלא תדע בו אם צדיק אם הוא רשע, תראה הוא שיעשה מעשה או יאמר דבר שאם תפרשו על דרך אחת יהיה טוב, קח אותו על הטוב. אבל אם האדם נודע שהוא צדיק מפורסם, פשוט, ואם נודע שהוא רשע, פשוט, הוא לא מביא כשזה בינוני. כשבלתי ידוע, במעשה בלתי מכריע, צריך בדרך חסידות שדדים לכף זכות, איזה קצה שיהיה משני הקצוות. אומר רבינו יונה, האדם שאין יודעים הוא צדיק, הוא מכירים שהוא בינוני, פעמים רע, פעמים טוב, אז זה 50-50. אז כאן, יש לומר לטובה נתכוון, וזה הדין, מצווה מן התורה, בצדק תשפוט עמיתך, גם אם בינוני, וזה גם צריך להסביר, אבל כעיקרון, זה לא דברים הזויים. צדיק, מסתבר שזה כך, למרות שיש כאלה שלא, למרות שזה נראה לך שלא, זה הגיוני שכן, ולא ישכנו אותנו אחרת. וזה, כשאתה מדבר לאדם רציני, רוב, והמלאך הפשוט שזה כך, יש יוצאים מן הכלל, וגם הם אומרים חזן, ראית, לא יאומן, ראית, תמיד חכם שבר עבירה בלילה, אל תערר אחר ביום. מה? ראיתי, הוא מושחד, הוא צבוע. לא, תסתכל ביום, הוא עושה כל כך הרבה דברים טובים, זה מידה אחת, ראית פעמיים, יש בעיה. פעם אחת, אז יש מידה, אבל תראו את כל העוצמות, כל מה שהוא עושה, כך הרמב״ם הבין. יש הסתכלות שנייה, מסתכל עם הרב שרלו, שזה לא מציאותית. אני לא בטוח שהרב שרלו צודק ברמב״ם, יכול להיות שהרמב״ם גם לא מדבר מציאותית, הרמב״ם מתכוון, צדיק, ככה אתה צריך להתייחס אליו, כי ככה אנחנו רוצים שיתייחסו לצדיקים. רשע, רד עליו,
כי ככה אנחנו רוצים שיתייחסו לרשעים. לא ש... יכול להיות שהוא עושה דברים טובים, לא מעניין אותי. אני רוצה לרדת את הרשעים, כי רשעים ייקשלו בהם, והכל עקום, והם לא בכיוון הנכון. אבל הוא לא מבין, הוא מבין שרשע מסתבר שיש לו אינטרסים. צדיק מסתבר, וזה הגיוני שזה טוב. הסתכלות שנייה, שזה לא הסתכלות מציאותית. יש לכם את הליקוטי מורן? הם צילמו את זה? לא צילמו את זה? אז זה הליקוטי מורן המפורסמים. ברש פי בית, שהוא אומר שאתה משנה את המציאות. הוא מביא דוגמה שארון הכהן, כשהוא דן אנשים לכף זכות, זה לא אמיתי כל כך. הוא אומר שהוא באמת אוהב אותך, אבל זה גורם. אחרי שהוא אומר את זה, כי עמוק עמוק באיזשהו מקום הוא כן אוהב, הוא מייפה את המציאות, ובסוף המציאות מתעלה לזה, ועל ידי שאדם דן לכף זכות, זה הדברים המפורסמים של ליקוטי מוהר"ן, דע, עשו מזה שיר, כי זה כל כך עוצמתי. צריך לדון את כל האדם לכף זכות. אפילו מישהו רשע גמור, צריך לחפש למצוא באיזה מעט טוב, שבאותו מעט אינו רשע, ויש. ועל ידי זה שמוצא במעט טוב ודן אותו לכף זכות, על ידי זה מעלה אותו באמת לכף זכות. יוכל להשיבו בתשובה. וזה בבחינת עוד מעט ואין רשע, והתמונן את המקומו ואיננו. הפסוק מזהיר בתהילים לדון כל האדם לכף זכות. אבל כשאתה רואה שהוא רשע, בניגוד גמור לרמב״ם. אתה רואה שהוא רשע, אף אפי כן, צריך אתה לחפש לבקש למצוא במעט טוב, ששם אינו רשע. וזהו, ועוד מעט ואין רשע. צריך אתה לבקש פה עוד מעט טוב, שיש פה, ויש פה, לכל אחד יש פה המעט, שם הוא לא רשע, אף אישהו רשע. אין, אי אפשר שאין בו מעט טוב. איך אפשר שלא עשה איזה מצווה? דבר טוב, יש מעט טוב. עד איזה שאתה מוצא מאוד מעט טוב, ששם אינו רשע, אתה דן אותו לכף זכות, עד איזה אתה פתאום חושף ומגלה אור גדול שהיה חבוי. אבל אתה פשוט מוריד כמה קליפות, והמעט טוב הזה מסתיר אור עצום, עד איזה אתה מעלה אותו, מכיוון שהתמקדת שם, פתאום מתגלה אור גדול עד ששוב בתשובה. זה עוד מעט ואין רשע. אין רשע, על ידי שמוצאים מהרשע עוד מעט טוב, ששם הוא לא רשע. זה דברים אדירים. על זה זה התבוננת על מקומו בעינינו. כשתתבונן, תסתכל על מקומו מדרגתו. בעינינו שם, כי על ידי שמוצאים בעוד מעט טוב, איזה נקודה טובה, דנים אותו לכף זכות. על ידי זה מוצאים אותו באמת מכף חובה לכף זכות. זהו, התבוננת על מקומו בעינינו. וכן צריך אדם למצוא גם בעצמו. ממשיך ליקוטי מוהר"ן, שאדם צריך לדון את עצמו לכף זכות ולמצוא את כל הטוב שיש פה, ומתוך זה להעצים את הטוב. ובעצם כשאנחנו דנים לכף זכות, אנחנו לא אומרים שהכל ורוד, אומרים שיש משהו ורוד, בזה אנחנו מכריעים לכף הזה, אנחנו מעצימים את זה, ועל ידי זה גורמים שכל הטוב ייחשף. אז זה לא משהו מציאותי שאתה בא ואומר שהוא לא עשה את זה. אתה יודע שמישהו לא 100% בסדר, אבל אתה יודע שזה משהו קטן מאוד באישיות. ואתה דן לכף זכות, ועל ידי זה אתה גורם להרבה זכויות. זה ליקוטי מוהר"ן שצריך לשנן את זה. וזה יסוד בחינוך, יסוד באיך אדם מסתכל על עצמו, על איך הוא מסתכל על חברה שלמה, אשתו, הילדים שלו, ההורים שלו, האחים שלו, כל הסביבה זה משהו שמשנה מן הקצה לקצה, איך אדם מתבונן על המציאות, ברגע שהוא מוצא את המעט טוב. הסתכלות שלישית, לא סביר, ואני לא באמת יודע, לא נשבע על זה שהוא צדיק, אבל אני אומר לעצמי שהוא צדיק. כן, משקר לעצמי? לא משקר, אני לא נכנס לרפש הזה. לפעמים אתה רואה אנשים עושים את זה, לפעמים זה מוגזם. אתה יודע שהוא לא... אני לא יודע. מה אתה לא יודע? זה הוכח. הוא לא רוצה לרדת לשם, אז אתה סתם משקר לעצמך?
כן ולא נורא. אם אין לך קשר איתו, ואם אתה לא, זה לא לתועלת, כי לתקן את עצמנו, אנחנו לא הדיינים עכשיו, אנחנו רוצים ברגע שהכל עקום, וכולם חוטאים, וכולם נופלים, ובגלל זה אני מתקומם הרבה פעמים, הם באים אלינו עם נתונים לגבי פלאפונים, לא קשרים. אז מצד אחד, למחש מבית, וכל אחד צריך פלאפון קשר, דחוף, וזה פשוט, וזה א' פ' שבן תורה, ומי שאין לו פלאפון קשר, הוא חותר מחתי, כי אחרים מרשים לעצמם, וכי תמיד רואים משהו, וטעות, וגם טעות כזאת. אבל, מכאן לבוא ולהגיד, כולם נופלים, וכל מיני סטטיסטיקיות, אני כופר בסטטיסטיקיות, מה אני? מה אתה, אולי תפתח את הראש, יש לך תפקיד, אתה מחנך, ותהיה ער לנתונים, לסטטיסטיקות, אז יש לי בעיה עם זה. לא בטוח איך הם עושים את הסטטיסטיקות, לא יודע מה זה, כולם נופלים, איך נופלים. ואני חושב שזה גם יצר הרע של ציבור, שאוהב להגיד, 80% מכם נופלים, וכל מיני מספרים מזויים, ולא אמיתיים, אנחנו לא יודעים כמה, מה זה נקרא, וזה מפיל את כולנו, לא מדבר בסגנון כזה. כי גם, זה גם פתח ליצרה, עם 80%, אז גם אני מדי פעם, אני אגיד תודה שאני רק טיפה. וזה לא נכון, הפוך, כולם אהובים, כולם בקושי נופלים, אבל מכיוון שלפעמים כן, וזה לא שתמימות ללא תקנה, זה הדרכה חזלית להסתכל על הדברים בכף זכות. ובכל אחד לדון, שאתה ודאי לא נופל. וגם אחרים, כן, בקטנה. יש פה משהו לא אמיתי, אבל יותר טהור. וזה לא, ובאופן, וזה ישנה את המציאות להיות יותר אמיתי, וזה ודאי ישנה את עצמנו. לא להיות, לא להרשות לעצמנו, ליפול, ולהגיד שהכל שחור, אז גם אני, וכולם חוטאים, אני יודע כמה הוא עקום, אני רוצה להגיד שהוא עקום, כי גם אני רוצה, לא עכשיו, מחר, אני גם יהיה עקום, עכשיו אני שופט אותו, עכשיו אני יורד עליו, ואת הדברים האלה, להסתכל על אנשים, הוא מציין פה, שזה מדהים, כשאתה מדבר על אנשים, לא עלינו אחר מיטתם, אתה הולך לבית שבעה, או במיוחד אנשים צעירים, לא עלינו חיילים, אז אתה שומע סיפורים מדהימים. אתה שואל את עצמך, מה רק אלה שמתו הם הכי רציניים בעולם? אז יכול להיות. פירוש יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יורד ולא עלינו לוקח את הכי טובים. אבל זה ודאי נכון שכולנו מעולים. רק אף אחד לא מגלה את זה, כי דנים לך חובה, רואים המון צדדים אחרים, פתאום, אחרי שהגוף לא פה, אז רואים רק את הדברים הטובים, וזה מה שהוא מציין, שההדרכה החזלית זה להדריך לך זכות. ואני חושב שזה מאוד קשור לעולם של לימוד תורה בכמה מישורים. קודם כל, לדון את חז"ל לכף זכות. ויש לנו בעיה עם זה. ורבותינו הראשונים לכף זכות. ויש לפעמים, הראשון יכול להגיד ספרה. ואתה מיד דוחה את זה. עברנו עכשיו שיעורים על נהנה. ויש כל מיני ספרות שיורד לתוך שתי חברו, שהם בהתחלה הם מתעמתים עם הרבה ממה שהיינו חושבים. תדון לך בזכות הכוונה, חז"ל באים ואומרים משהו, תתפטר, תעמיק, תאמין, כנראה יש גודל הרבה יותר גדול ממה שאתה חושב. אם אתה מאמין בחז"ל, אם אתה מחשיב אותם, אז הם כנראה אמרו דברים גדולים, ואתה עוד לא מבין אותם. ולדון לך בזכות, וחברותה שמדבר, אם הוא אפס, זה מדהים כמה שאפשר להגיד אותו דבר בשם רב גדול, כתוב לפעמים שמותר לשקר,
ולפעמים יש לי גם יותר הרע לעשות את זה, מכיוון שאתה יכול להגיד משהו? כלום. אבל אתה אומר את זה בשם מישהו? זה קדוש. אותו דבר. ברגע שנתת לזה, אדם גדול אמר את זה, אז אנשים גם מתבטלים, אבל גם פתאום הם שומעים את כל הצדדים, הם דנים לחף זכות. ויש לך חברותו, כולה שיעור א', כולה, הייתי בתיכון גם, אני זוכר אותו. אני מחשיב אותו, מה הוא באמת יכול להגיד, באמת תורה יכולה להגיד משהו, אני ממשהו אחר, לא. בלימוד, אם אין כף זכות, שאתה לא מסתכל עליו, שהוא אדם, גם אם שהקדוש ברוך הוא נתן לו שכל, וגם עם לב טהור, לא, לב טהור, הכל עקום, אני מכיר אותו, ראיתי אותו. אם אין את החף זכות, אז אין את הטהרה הנצרכת ללימוד תורה, וכמובן זה הדרכה שלא קשורה רק ללימוד, זה משהו שאדם שמאמץ את הקף זכות, אז הוא מסתכל על הכל אחרת. נראה מה שאומר הרב ויינברג. נניח שיצאת לנופש בית הערכה, אתה נמצא בחדר, והוא החליט ברגע זה לקפוץ מהחלון. האם אתה עושה כל מה שאתה יכול לעזור לו? או שתעמוד מן הצד ותענה מהאקשן או תצא קפוץ. אבל אם ישאל אותך, למה לא? לא מספיק להרגיש, להבין את הקושי של מישהו אחר. צריך כלים לעזור לו. ולכן בנטייה לעמוד מהצד, לבקר, לצקצק בשיניים. הדרך 40 מכריעה לכף זכות, מחייבת אותנו לעזור לאנשים לשנות את חייהם. והוא הצליח, הרב איינברג החזיר אלפי אנשים בתשובה, מתוך שהוא ראה אותם, זה כל היפיים, הוא האמין בהם, ולעלותם חזרה דרך המלך. כבני אדם אכפת לנו, ורוצים לעזור. על מנת לעזור, לקחת אחריות. אחד מהלקחים, שכולנו שומר אחינו. לפעמים נראה שהמקרה עבוד. לפני שאתה מרים ידיים ונכנע, לא משנה אם אלכוהוליסט, עצלן, בטלן, תן לו ליהנות מהספק. כל השתדלות, על מנת לשקם את ה... נעשה 10 דרכים לעזור לו, לפני שאתה מוחק אותו. אם לא היית רוצה לזכות אותו באותה התחשבות, לא היית רוצה לזכות באותה זכות. אחד מהצדדים החשובים ביותר בעזרה לאחרים, זה תכנון מוקדם. וניסית לעזור ולא הצלחת, עוד דרך חילופי, ניסית עוד כך, אל תוותר, אולי דווקא אלטרנטיבה הבאה. אנשים שגילו כל מיני תגליות, הם ניסו עוד פעם, מי שגילה את החשמל, הדברים ידועים, ככה לצורת האחריות. אם מדובר באדם שאתה אוהב, מעריך, בטוח שיש שם משהו, היה לך מספיק סבלנות, אמביציה לחזור ולנסות. אם היית יודע לדון אותו לכף זכות, אז היית מוצא דרך לעזור, תהיה יצירתי, חפש פתרון. זה לא להסביר, להטיס למישהו. אתה רואה מישהו מדמם, אז אתה אומר, וואי, אתה מדמם, וואי, אתה לא קם לתפילה, אתה בטלן, אתה אפס. מה אתה אומר לו שהוא מדמם? עצור את הדימום, תחשוב, איך? תלמד, להיות חובש, פושט לו יד, עצל אותו על דרך החיים. אתה חושב שתטיף לו? שאתה עכשיו, כל רגע, אתה מאבד נוזלים. הוא יודע, זה לא יעזור, תעזור לו. נסה לראות איך אפשר לשמח אותו אדם שבדיכאון. תחשוב, יצירתי, תוציא אותו לריצה. באופן טבעי, כשאתה רואה מישהו שעושה משהו לא נכון, אתה משוכנע שעושה את זה בכוונה. לזהר ושמור על עצמנו מתייחסות מיניהם. מה המניע? באותה מידה לקחת בחשבון שיש טעויות ומגלים מאוחר יותר גורמים שלא היינו מודעים. זה מדהים עד כמה אתה מביא מישהו ואתה רוצה לרדת עליו, פתאום אתה מדבר איתו כמה דקות, אתה מגלה שחשבתי שהוא אפס, ופתאום הוא גיבור. אם אתה טיפה נכנס לעולמו, אם אתה דן לכף זכות, ואם זה לא תירוץ להישאר שם למטה,
ואז אפשר, מהמקום הזה, אפשר להקפיץ אותו למעלה. ופתאום אתה מגלה שהוא עסק בכל מיני התמודדויות, ואז יהיה קל לא לכעוס. ויש לך שכן, יש לך מכר, הורה, ובמקום להבין מאיפה הם באים, במקום להבין את הרקע שלהם, במקום להבין מה הם חותרים, ומה אדם שרוצה להיות טוב, צריך שיהיה אכפת לו מאחרים כמו שאכפת מעצמך, אז זולת הוא לא אובייקט, החיים בסדר שלו ממשיים, אל תסבול את כאב האנושות, תמצא לו מרפא, כשאנשים מזיקים לך, אל תחשוב שהם עושים את זה באופן אוטומטי בזדון, דון את הזולת חף זכות, תבחין במעלות שלו, ואז תוכל לעזור לו, תוכל לראות את כל המציאות, את כל האנשים מסביבך, באור אחר, פתאום, אתה רואה כל מיני נקודות שמשם אתה יכול להצים וכל העולם נהיה יותר טוב, יותר קדוש ופחות חילוני ונמרוד בכל מה שהתקשורת רוצה על ידי שפשוט גם לפעמים לא נקרא אותה, לא ניתן להם לשטוף את המוח שהכל רע, לא ניתן להם לתת לנו את התמונה הכי לא שלמה, פשוט הם זורקים זרקור. האדם אחד שהם תפסו מתוך ההמון, הטהור והקדוש, והם מבטים לנו את המציאות, ובמקום להבין, ואין להם סליחה גם, אין מכילה, תפסו אחד באיזשהו מעשה, הוא פסול, מה עם כל הגודל, מה עם כל הביום, כל הדברים הענקיים, מה עם התשובה, הכל מחוק, ככה העיתונאי הקטן החליט, וכך זה יהיה, ואנחנו לא ניתן, אנחנו נכריע את הכל לכף זכות, מתוך זה נגיע לגדלות בתורה ולהשפעות גדולות על כל המציאות בעזרת השם.